שלום לכל החברים בביז, נעים מאוד. אני מיה רפאלי, אני מאמנת אישית ומנטורית. אני אנסה בסרטון הזה להסביר לכם בכמה מילים על ההרצאות השראה שלי. ההרצאה הראשונה נקראת מועד ב', כתבתי אותה בעל כורחי, אחרי שאובחנתי בסרטן שחלה, וניצחתי שני גושים אלימים מאוד. בהרצאה אני קצת פחות מספרת על הסרטן, אבל אני כן באמצעותו מספרת על הניצחון שלי, על ההתמדה, על כל הכלים שקיבלתי תוך כדי ההתמודדות. כמובן, הרקע שלי הוא מאמנת אישית, אז ככה שזה לא היה איזה משהו חדש שהתחלתי אותו, אבל בהחלט הבאתי הלכה למעשה את הכלים שלמדתי כל השנים לפני כן. הסדרה הנוספת של ההרצאות שכתבתי נקראת מסע בין כוכבות, שהיא בעצם הרצאות להעצמה נשית דרך דמויות מקראיות. משהו מגניב כזה ומעניין, שדרכו אני מעבירה מסרים לקהל איך להתמודד עם משברים בחיים. כשאני מעבירה את ההרצאות האלה בארגונים ובחברות גדולות, אני מכניסה את הכל לאיזשהו מסר שבסופו של דבר כולנו צריכים להיות טובים יותר כדי להיות טובים כלפי האחרים גם, וכלפי מקום העבודה שאנחנו נמצאים בו. וזה בעצם הקשר בין האני שלנו לבין המקום שלנו בתוך ארגון. ומה שאני הייתי רוצה מכם באמת זה לדעת שיש לכם את האפשרות לחבר אותי לאדם הנכון בארגון, שייתן לי את הפתח רק לפחות להרצאה ראשונה, ואחר כך אני כבר אוכל לשווק את הליווי המנטלי שאני מאוד רוצה להעניק להם. אז אם מישהו רוצה עוד קצת פרטים, הוא חושב שהוא יכול לחבר אותי לאנשים הנכונים, אני אשמח לדבר איתו באופן אישי, ועד אז נעים להכיר. ביי.